כמו כזה וואי די אלייץ חזר מה הוא זמר? איפה הוא גר? רגע במי הוא בחר? תשמע את השירים שהוא שר נשמע לי מוזר משחק אותה רב עושה הופעות זה מותר? אולי הוא מוכשר אבל בוא תשמע מה הוא אמר בוא תשמע מה הוא אמר פרסם באתר השם אני אוהב אותך